שלום ובוקר טוב, אני מירי בוקר שטרן טוב. לב, אני סופרת, מרצה, מנטורית ומטפלת, ואני שמחה להיפגש כאן שוב במרחב הנפלא הזה של סיפור 555. והבוקר אנחנו פותחים שרשרת חדשה, פורמט חדש, אצלי בסלון. מפגש משולש שבו כל אורח או אורחת מזמינים שני אורחים, שתי אורחות, לשיחת סלון בנושא שהם בוחרים. והבוקר יש לי את הזכות והעונג, ואני באמת מתרגשת לארח כאן אצלי את אסנת הבר קוטון ואת דוקטור רן גבע. אסנת הבר קוטון, עוצרת חינוך ומנכ"לית של קבוצת החינוך אנקורי, ודוקטור רן גבע, מומחה לחקר המוח, מרצה ומוביל תהליכי למידה. אז אולי לפני שנתחיל, אני אשמח אם אתם, אסנת ורן, תציגו את עצמכם, את העשייה, את תפיסת העולם שלכם, תפיסת עולם שבעיניי, ממה שאני למדתי מכם, היא מאוד ייחודית. אולי אפילו אפשר לקרוא לה מעין שליחות. שליחות שבאה לידי ביטוי בכותרת שאנחנו נתנו ובחרנו למפגש הזה, שזה איך להתאים את המערכת לילדים ולא את הילדים למערכת. אז אסנת, אולי תתחילי את. בבקשה. בוקר טוב. קודם כל תודה על ההזמנה, זה מרגש בפני עצמו. אני אולי אסביר מה אני עושה עם הכותרת המשונה הזאת שבחרתי לעצמי, שקוראים לה עוצרת חינוך. לקח לי הרבה זמן להגיע לזה ולהבין בעצם מה התפקיד שלי בתור מי שמנהלת קבוצת חינוך, שעובדת היום עם ילדים מגיל 5 עד סוף כיתה י"ב, עד גיל 18. והבנתי שבעצם מה שאני עושה, אני לא מנהלת, בעצם התפקיד שלי הוא לייצר שיתופי פעולה בין הצוותים, ההורים, הילדים בכל אחד מבתי הספר שלנו, יש לנו 8 בתי ספר כאלה, כשהמרחב החינוכי הוא בעצם מרחב של יצירה, והוא מרחב פרפורמטיבי. זאת אומרת, הוא יושב גם על collaboration וגם על performance. כשאת הטרמינולוגיה, אני מגיעה מהרקע שלי הפרטי, אני בהכשרתי מגיעה מתחום של אקדמית מאומנות. אני לפני אנקורי, אני באנקורי כבר די הרבה שנים, ולפני אנקורי שימשתי כמרצה באוניברסיטה של ניו יורק, גם לתואר ראשון וגם לתואר שני, כשהדיון היה תמיד אומנות וביקורת אומנות, גם מעשי וגם תיאוריה. דברים שאני עוסקת בהם בעצם נמצאים בתוך החיבורים האלה בין תיאוריה לפרקטיקה. אז מתודות בעצם שבמהות שלהן מגיעות מעולם של אומנות, יכולות לעבור מאוד בקלות לתוך התחום של חינוך. לא המצאתי את זה. בהשראה יש שם את ג'וזף בויס, אומן גרמני, שבעצם מדבר על חינוך בתור האומנות משמעותית לא ביותר. זה לקח זמן להרגיל מערכת ומנגנון שעובד עם משרד החינוך, עם הרשויות המוניציפליות, בהתאם לכל הכללים, ועדים וכל האופרציה הזאת שנמצאת, להתאים אותה בעצם לייצר משהו שיכול להיות מקום שהוא נמצא בהשתנות, בתנועה ובעבודה עם אנשים ויחד עם אנשים, והוא לא מקובע לתוך התבניות. שזה בעיקר מה שקורה לתוך מערכות החינוך, לא רק בארץ, אלא גם בעולם. יש איזה מערכות חינוך עם דבר כזה שתמיד יודע מה הוא עושה, הוא יודע ועושה אותו 20 שנה מראש, הוא משכפל את עצמו, הוא מגדיל את עצמו, והוא בעצם ברוב המקרים, מכל מיני סיבות, נמצא בתוך עולמות של מהפכה תעשייתית. רק שאנחנו מן הסתם כבר לא שם הרבה מאוד שנים, ואנחנו היום מדברים כשאנחנו בעיצומה של מלחמה, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים להמציא את עצמנו כל יום מחדש. וככל שהמערכת גדולה יותר, יש לה יותר בירוקרטיה, יש לה יותר רגולציה, שזה אחד הדברים המרכזיים שאנחנו כרגע חווים בשנים האחרונות. אני חושבת שמאז הכניסה דווקא של אינטרנט וטכנולוגיה ופס רחב, היכולת הרגולטורית של הרשויות היא מאוד מאוד גבוהה, ומה שהיא עושה כתוצאה מזה, היא מצמצמת מאוד את חופש הפעולה שיש למנהל בית הספר, למורה שנכנסת לכיתה, למחנך שנכנס לכיתה, והכל מאוד מאוד ספור ורגולטורי. זה כמובן מסרס יצירתיות, לא מאפשר לאנשים האלה להביא את עצמם,
ויחד עם אוסף הדברים המורכבים האחרים שיש בתוך מערכת החינוך, גורם לזה שאנחנו מאבדים את האנשים הכי טובים. כמו מערכת החינוך, שוב, לא בארץ, בעולם מאבדת את האנשים הטובים ביותר שיכולים להיות לה, כי היא כל הזמן סוגרת ומכניסה את כולם לתלם בתוך איזה משהו מאוד מקובע. היא לא עושה את זה בגלל משהו רע, אלא בגלל שיש רצון של המערכות האלה להיות, הן מאוד מונוליטיות, והן רוצות לשלוט בהכל. מן הסתם חינוך זה אחד הדברים המרכזיים שמנהלים אותנו גם בשוטף ביום-יום כהורים, והיכולת שלנו, ה-well-being שלנו תלוי ב-well-being של הילדים שלנו, אבל גם פוליטית. ולכן מנגנונים פחות מעוניינים לייצר את המרחב הפתוח. באופן די אבסורדי או פרדוקסלי, מאז 7 באוקטובר, באנקורי, אני חווה חופש פעולה או יכולת לעבוד עם אנשים מדהימים וטובים מאוד. יש משהו שקרה כתוצאה דווקא מהמלחמה ומהדברים הבעייתיים שהתנהלו סביבנו, שאפשר לנו כמערכת דווקא לדייק את עצמנו מאוד, ולדעת לתת מענים אחרים. יש לנו את החופש לעבוד בתוך בתי ספר מאוד מאוד קטנים של 100 עד 250 ילדים עם צוותים מאוד קטנים, ולתת המון המון חופש פעולה למורים ולמורות שלנו. שמאז האסון של 7 באוקטובר, אפשר לראות יותר ויותר אנשי צוות, שדווקא ברור לנו יותר מי אנחנו, מה המטרות שלנו, מה התפקיד שלנו כאנשי חינוך, ואיך אנחנו יודעים ויודעות לשאול שאלות שמאפשרות חופש פעולה, חשיבה, ביקורת והתפתחות אישית של כל אחד ואחד מהאנשי הצוות שלנו ומהילדים שלנו. והדברים היום ברורים יותר ממה שהם היו ברורים קודם. זה מאוד מעניין לראות ומאוד משמח. אז קודם כל, תודה רבה, אסנת. אני, כשהתכוננתי לקראת הפגישה שלנו היום, ציינתי לעצמי, בעקבות המפגש שהיה בינינו, גם את הנושא של הגמישות שנגעת בה, הגמישות שלכם באמת כקבוצה מאוד גדולה, ותכף ניגע בזה, ובתהליכי ההתאמה שלכם לצרכים המשתנים, ובאמת לא התכנון ארוך שנים מראש והצמדות לאיזושהי פעולה, תוכנית שמאורגנת מראש, וגם את המילה דיוק שאמרת, גם זה באמת אחד הדברים שעלה בתוכי, ואני שמחה שנגעת בזה, אז אנחנו ניגע בזה בהמשך, אז תודה על ההצגה הנפלאה הזאת. רן, אני אשמח עכשיו שנשמע קצת אותך. טוב, אז אני דוקטור רן גבע. אני דווקא הולך קצת לספר על עצמי, אבל במהלך הזה נבין איך זה מתחבר. אז אני מומחה בחקר המוח, שזה בעצם דוקטור לחקר המוח, וצריך להבין שבתהליך הזה למדתי המון שנים. זאת אומרת, למדתי תואר ראשון בביולוגיה ופסיכולוגיה, ותואר שני במדעי הרפואה בטכניון, ותואר שלישי בנוירוביולוגיה באוניברסיטה העברית, ובעצם כל דיסציפלינה שונה דורשת למידה שונה. זאת אומרת, כשאני לומד ביוכימיה אני צריך להתפקס בצורה אחת, וכשאני לומד נוירולוגוויסטיקה, שזה בעצם בלשנות והעוגנים שלו בתוך המוח, אז אתה לומד בדרך אחרת, וכשאתה לומד מתמטיקה בדידה, אתה לומד בדרך שלישית. עכשיו, בגלל שאני דיסלקטי, זאת אומרת שאני לא קורא ולא כותב, זה דורש ממני ללמוד אחרת מהחברים שלי, ובעצם בכל אחד מהם הייתי צריך לייצר נתיב חדש של למידה, שמתאים ליכולות ולאי יכולות של עצמי. והדבר הזה בעצם כל הזמן שם אותי בפוקוס, לעשות כאילו איזשהו חיבור לאיך אני לומד. עכשיו צריך להבין, אני גם לומד חקר המוח. זאת אומרת, שאני לומד איך המוח לומד, אז גם זה נותן לי פתאום להסתכל על הלמידה עצמה בדרך אחרת, ולייצר איזושהי ביקורתיות או הדגשים אחרים. עכשיו, אחרי כל התהליך הזה בעצם, הדבר האחרון שרציתי לעשות, הוא היה להתעסק בנושא לקויי הלמידה. אמרתי, את זה אני עושה בהתנדבות שלי, הייתי בלשם, שלשם זה עמותה למען סטודנטים לקויי הלמידה, ב-2008 עשינו מהלך שלם עם המון השתדלות והמון שתדלנות כדי להעביר איזשהו חוק שעבר שבעצם מסדר את המערכת היחסים בין ההשכלה הגבוהה ללקויי הלמידה. ואמרתי שאני אעשה דברים אחרים, והלכתי לעולמות של סטארט-אפים וכל מיני תהליכים אחרים ומחקר בבית חולים פסיכיאטרי, ואז הגיעה הקורונה, ובקורונה פתאום התחילו להגיע מלא טלפונים
מפסגות שונות ומכל מיני אנשים, איך מלמדים ילדים שלא קוראים ולא כותבים בזום. וזה נורא מצחיק, כי אנחנו בעצם בעולם דיגיטלי, בכלים הדיגיטליים יש לנו מלא מלא פתרונות. ואז בעצם הבנתי שיש כאן תהליך שצריך להעביר, שהכלים קיימים, אבל כדי שנוכל להשתמש בהם, אנחנו צריכים בעצם להתחבר. וזה מאוד מתחבר לנו לכותרת של המפגש, שזה בעצם איך להתאים את המערכת לילדים, ולא להתאים את הילדים למערכת. והדבר הזה בעצם אומר שאני צריך דבר ראשון להכיר את הילד, לפגוש אותו, להבין איפה הכאב שלו, או איפה הקושי שלו, ולייצר לו נתיב שלא פוגש את אותו קושי. זאת אומרת שמאפשר לו בעצם לייצר סקרנות. כי כשאני נפגש בקושי, אז אני ממוקד במשהו מאוד טכני שצריך לעבור אותו, ואני לא רואה את התמונה הכוללת. כי אני עסוק עכשיו כאן, וזה בדיוק הפוך, בלמידה אני צריך לראות את התמונה הכוללת, כדי לזכור מה היה, כדי לייצר תובנה, אני צריך להסתכל על זה רגע מנקודת מבט של גבוהה יותר. זאת אומרת יש לנו כאן איזה דיסוננס בין הרצון של המערכת לשפר ולתקן את הילדים, לבין להבין שאם אני רוצה שהם ילמדו משהו חוץ מאשר את המלאכה הטכנית הספציפית הזאת, אני צריך דווקא להרחיק אותם משם ולתת להם את הכלי איך לעשות את אותו דבר בדרך אחרת. זה אומר לא ללמוד, אלא להפך, ללמוד וללמוד יותר, אבל כן אנחנו צריכים קביים. עכשיו, אנחנו מכירים את זה בכל מיני מקומות, ואחד מהמקומות שאני מרגיש שהוא מאוד מאוד חזק זה בנושא של לקות קריאה. לקות קריאה היא לקות נורא שקופה, כי בעצם אין כמעט ילד שלא מסוגל לקרוא בכלל, כולנו מסוגלים לקרוא משהו, אבל יש המון ילדים שבעצם הקריאה לא הופכת את הדבר הזה לידע, זאת אומרת שאין הבנה. אז כשאנחנו הולכים למושג קריאה, אנחנו מבינים שקריאה זה הבנת טקסט, וזה לא היכולת לחבר אותיות, כי יש לנו הרבה אנשים שיכולים לחבר אותיות ולא מבינים טקסט. וכשאנחנו מדברים על הבנה, אז אנחנו מבינים שיש גם כמה מדיומים. אנחנו מכירים את העברים שהם עושים את זה במדיום של מישוש, ואנחנו לא נעיז להגיד לעיוור שהוא לא קורא, אלא הוא מששן. אבל הרבה פעמים לילד שיש לו בעיית קריאה, והוא צריך להקשיב לטקסט, נוכל להגיד לו, אתה לא קורא, אתה מקשיב. זה מאוד פוגעני, לא ברמת הילד, הוא לא נעלב מזה. אבל זה פוגעני ברמת איפה שאותו ילד מייצר לו את הרב שאליו הוא חותר. כי אם הוא לא קורא, אז הוא לא חותר למקומות של קריאה, הוא חותר למקומות אחרים. עכשיו, יכול להיות שהוא יהיה מקסים במקומות אחרים, אבל יכול להיות שגם אותו ילד יכול להיות בן אדם מקסים גם בנושא של למידה. אנחנו רואים שהרבה מאוד מהאנשים שעשו שינויים, או לפחות לא מעט מהם, היה להם גם לקויות קריאה. ואנחנו לא רוצים לסרס את האנשים האלה. אנחנו רוצים שהם יהיו יכולים להביע את היכולות ולתרום לחברה באותה דרך. אז זו הסיבה שבעצם הקמנו את המרכז לשונות למידה, שהרעיון היה בעצם לעשות מה שאני עשיתי, או מה שאמא שלי עשתה, ואני עוד שניה אספר משהו על אמא שלי, נעמי גבע עופר, שבעצם כשאני הייתי אחרי הבית ספר כבר, ורציתי ללכת ללמוד, ולכימיה הייתי יכול להתקבל עם התעודת בגרות בלי לעשות שום פסיכומטרי. אבל אמא שלי זכרה שמה שאני רוצה ללמוד זה מדעי המוח. כי אני חשבתי שמדעי המוח הולכים לשנות את העתיד. ואז היא אמרה לי, למה אתה לא הולך ללמוד? אמרתי, נו, בשביל מה כל הדבר הזה? אני אלך לכימיה ונסתדר משם. אז אתה חייב ללכת, ואתה יודע איך עושים את זה. הלכתי לראש החוג למדעי המוח, ואמרתי, תשמע, אני נסלקתי את הפסיכומטרי, אני לא אצליח להציג בנתונים שאפשר, כי בתקופה שלי לא היה את ההתאמות המלאות, אני לא אכנס לתוך כל הפרטים, אבל אי אפשר היה להצליח להגיע ל-800, שזה היה הסף, עם כלים שהם לא רלוונטיים כל כך. ואז הוא אמר, טוב, תשמע, בוא תעשה פסיכומטרי, תקבל שנה על תנאי ונראה איך זה הולך. ומשם פתאום הכל טס. אז אמא שלי בעצם אמרה, בוא תעשה את זה, והרעיון היה לעשות אקסלרציה. עכשיו איך אני מביא את אמא שלי לעוד הרבה יותר ילדים, וכמה שיותר, עם המחשבה שלא להפוך את זה למשהו גנרי שבעצם לא רואה את הילדים. איך כן להצליח לראות את הילדים וכמה שיותר ילדים. אז תודה גם לך, רן, זה היה באמת מרתק. אנחנו גם עם שני נושאים שאתה כמובן נגעת בהם, אז ניגע בהם גם בהמשך. זה העניין הזה של בעצם זה חוקי לא לדעת לקרוא, וזה בסדר לא לדעת לקרוא, כי אנחנו קוראים בדרכים אחרות. ואת שאלת ההורים, שגם אצלי הדהדה אחרי הפגישה שלנו, של אסנת שלך ושלי, גם שמתי לי כמשהו שהייתי שמחה לשמוע את שניכם אחר כך בעניין הזה. אז אסנת, ברשותך אני דווקא אחזור ואתחיל איתך שוב. אז מה שאני למדתי במהלך השנים, ובטח בזמן האחרון, זה שכולנו מכירים את השם אנקורי. ואחד הדברים שהופתעתי זה שאנקורי בעצם חוגג כמעט את אותו גיל כמו של המדינה.
כלומר, אתם התחלתם ב-48, איזו יוזמה של אדם בשם חנוך, אם אינני טועה, נכון? חנוך, ששינה את שמו משפרלינג, נדמה לי, לאנקורי, נכון? יפה לך. כן. ובעיניים שלי, או בתקופה שלי, אנקורי היה משהו מאוד ממוקד, כולנו ידענו מה זה, ופתאום נפתח בפניי מנעד רחב של עשייה, מגיל הגן ועד גיל תיכון והכנה לפסיכומטרי, אבל גם מעבר לזה, גם את העניין של ההוצאה לאור של ספרים, הספרים של המיקוד, ההכנה לפסיכומטרי וכל הדברים הללו, שלא ידעתי עליהם בשלבים קודמים יותר. ולמדתי גם על משהו מאוד יפה שנקרא אנקוריזום שיש לכם, שאולי אחר כך תוכלי קצת גם לספר על זה. אבל כמו שאמרתי מקודם, אני חושבת שמה שמאוד מייחד אתכם, ואני ממש הופתעתי במחקר ככה שעשיתי עליכם, זה העניין הזה של הגמישות, שהקבוצה שלכם הצליחה לאורך כל השנים להתאים את עצמה בצורה של כאן ועכשיו למציאות שהיא משתנה, לצרכים שמתעוררים, למעשה למצוא פתרונות למקומות שבהם המערכת הרגילה אפילו, אני לא רוצה להגיד נכשלה, אבל לא הצליחה לתת את הפתרונות. עכשיו, בעיניי, כמישהי שדווקא באה מארגון מאוד גדול, זה מצא חן בעיניי העובדה שהגמישות שלכם היא לא רק כארגון שיודע להתאים את עצמו לצרכים, אלא גם ברמה הפרטנית שלכם. כלומר, אתם מאוד מיוחדים בעובדה שאתם יודעים להיות גמישים גם מול כל ילד וילדה שנמצאים אצלכם באחת מהמסגרות השונות. וכאן הייתי שמחה אם הייתי יכולה גם קצת להרחיב את זה, איפה זה מתקשר למקום שעוד האיש הנפלא הזה, חנוך אנקורי, בעצם יוצא עם הדבר הזה לדרך, עד היום, עד 2026, ואיפה זה בא לידי ביטוי, ביכולת הזאת של להיות כל כך בתשומת לב, כל כך בהתאמה, בגמישות מלאה, גם החוצה, לתוך המסגרת של מה שנקרא החינוך, המערכות החינוך האלה, משרד החינוך, וגם מול הילדים עצמם. טוב, שאלה גדולה, אבל אני אנסה לאסוף אותה. אני מאוד מתחברת למה שרן אמר, אני חושבת שלמידה קשורה בביג פיקצ'ר, ביכולת לראות את הדברים, ומבחינתי, כאילו אנחנו במינוחים שלנו, אנחנו מדברים על זה ברמה של אינטרדיסציפלינריות. זאת אומרת, אנחנו רואים את הדברים מחוברים אחד לשני, ויש קשר הדוק בין, שאני רואה אותה, אני מאוד מאמינה בהיסטוריה, אני חושבת שההיסטוריה של הארגון שנקרא אנקורי, שמן הסתם היה, הוא קם הרבה מאוד מזמן, זה במהות שלו, ובאמת היה שם איזה איש אחד שהקים משהו בבית שלו בסלון, אפרופו מפגש בסלון, אז הוא הקים משהו למד בבית בסלון, ואחר כך לקח את הסלון של השכנים, ולקח את הבניין ברחוב בנימין ז'בוטינסקי, ולימד לכל מיני מוקדמות, כל מיני בגרות שלו, במשמרות בבית. זאת אומרת, הוא יצר משהו שבמהות שלו, בהיסטוריה שלו, הוא היה מאוד אג'ילי. והארגון, באמת, הוא לא ידע שהוא כזה, אבל הוא באמת המציא את עצמו כל פעם. זאת אומרת, בארגונית שלו, הוא כל הזמן היה, לא היה לו אף פעם בניינים גדולים, תמיד היה לו יכולת לקחת איזה בניין קטן או עוד משהו ליד, וכל הזמן הוא פיתח דברים שהיו מאוד מאוד דינמיים, ממחסור במשאבים, ומהעובדה שהוא לא היה מחובר למערכת הגדולה. אז המנגנון היה צריך כל הזמן להמציא את עצמו, כשבעצם המנגנון הציבורי התבסס ויצר משהו מאוד מאוד גדול. אנקורי יצרו דברים קטנים, וכל הזמן זזו. לא בגלל שלא הייתה להם ברירה. אז יש את העניין הארגוני של יצירת בתי ספר קטנים שיש להם את האפשרות לפתור בעיות. אם אני עכשיו בתוך מלחמה, היכולת שלי לפתור או להתמודד עם דברים, בגלל שאני בקבוצות קטנות, בבתי ספר שיש להם 20 ילדים בכיתה, ולא 40 ילדים בכיתה, ו25 מורים ולא 250 מורים. זאת אומרת, היכולת שלי להגיע לפרט, לאנשים האלה בתוך המבנה, היא מאוד גבוהה. מה שאי אפשר לעשות אם הייתי עכשיו מנהלת בית ספר כמו בית ספר תיכון, בזה שיש לו 2,500 ילדים, או 1,500 ילדים, ו200 אנשי צוות. אז היכולת שלי לראות, להסתכל בתוך מנגנון קטן, היא הרבה יותר טובה. המנגנון מאפשר לי גם יכולת לראות את הצוותים, זאת אומרת, את מי שעובד, ולראות מה הוא צריך, לאן הוא צריך, לאן הוא הולך, ולייצר מרחב שמאפשר למידה
יותר מותאמת אישית. זאת אומרת, תמיד יש התאמה של הפרט לתוך, אם אני לא יושבת לבד בכיתה, ואני יושבת בתוך כיתה שיש בה 20 ילדים, אני כמובן צריכה להתאים את עצמי לדבר הזה, אבל זה עדיין מנגנון שיש לו, אם יש כמה ילדים שרוצים עכשיו ללמוד דווקא ביולוגיה, או כמה ילדים שנורא נורא מעניין אותם פסיכולוגיה, אני יכולה לעשות את התזוזות האלה, אני יכולה לאפשר למורים לזוז בכל מיני מקומות, אני יכולה להמציא ולהתנסות. זאת אומרת, בתי הספר שהיום אנחנו בונים, הם בתי ספר שבאופי שלהם הם כמו מעבדות, הם מין האבים כאלה, ובאופי שלהם יותר דומים לאיך שעובד סטארט-אפ קטן, מאשר עם היכולת ניעות, עם היכולת התקדמות, מאשר שעובד משהו שהוא בית ספר או ארגון גדול, בית חולימי כזה. אז אני חושבת שהחיבורים האלה בין המנגנון והאופן שהוא בנוי במהות שלו ובזהות שלו, והטכנית, בסדר? הארגונית, ובין האופן שבו אנחנו יכולים להתאים את עצמנו לילד שעכשיו צריך ללמוד קצת אחרת לצורך העניין, או קצת, או לגשת למשהו באיזה סיבוב, או לקבוצת ילדים שצריכה, היא פשוט הרבה הרבה יותר גדולה, ואנחנו חושבים ככה. אנחנו חושבים לטובת הפרט, במציאות שמשתנה, כמו מה שקורה לנו היום, עם מגפות ומלחמות, בסדר? אז גם היכולת היא לא רק פורמלית, שזה אולי חלק מהסיפור, להגיע לאיך לומדים, אלא גם לייצר סביבה שמבחינת ה-well-being שלה, האמפתיות שלה, היכולת שלה לייצר קשר בין אישי, טוב? היא מאוד מאוד גדולה, ואז מה שחשוב לי תמיד יהיה הרגשי-חברתי, כבתור מסד ראשוני, לפני שאני פונה לרן ואני שואלת אותו, אוקיי, מה עושים עם ילד שצריך איזושהי אפליקציה או איזושהי אדפטציה למשהו? אני קודם כל צריכה שהרגשי-חברתי של כולם יהיה בטוב, והיום הוא הרבה יותר חשוב לי מהלמידה האופרטיבית של משהו. אז קודם כל תודה, אני אגיד כאן עוד משפט אחד, שאני זוכרת שבאחד המקומות שקראתי, או שאולי דיברנו על זה במפגש שלנו, דיברנו על תהליך סוציאליזציה של מורה שנכנס אליכם, בעצם הופך להיות אנקוריסט, אם אני יכולה להשתמש בביטוי הזה, נגיד לצורך העניין. לגמרי. כן. לוקח לנו, אנחנו אומרים את זה, אני אומרת, זה לוקח לנו 2 לאנקר מורה. זאת אומרת, ללמד אותו, לעשות unlearn, לאיך שלמדתי בבית ספר, איך שלימדו אותי באוניברסיטה, כן? ועכשיו אני בעצם, איך אני מדברת עם ילד, באיזו טונציה אני מדברת עם ילד, איך אני פותרת בעיה, כן? לא מתוך הכלים שאני מורגלת אליהם, אלא מתוך זה שאני שואלת את השאלה מחדש. כן. רן, זה לוקח אותי לשאלה אולי לשניכם, אבל תתחיל אולי אתה, זה אחד המושגים שחזר ועלה במפגש בינינו, זה העניין של חוויית המסוגלות. שבעצם שמעתי מכם, אז ההתייחסות שלכם על זה היא הרבה מעבר לעניין הזה של רק חוויה שקשורה ללימודים, כלומר, חוויית מסוגלות של ילד, מה זה, איך אנחנו בעצם, כולנו מדברים על זה שאנחנו רוצים לחזק את החוזקות ולא וכולי, אבל אתם דיברתם על יצירה של נתיבים, יצירה של מעקפים חדשים שמותאמים ממש לכל ילד, שבעצם אתם מייצרים את זה מבלי לערער לו דברים קיימים, ומתוך רצון להביא את הילד למצב כזה שהוא מסוגל להגיד מה מעניין אותו, למשל מבלי לפחד שתכף, איך אמרת לי פעם, יעמיסו עליו עכשיו הרמה של ספרים ויגידו לו, אוקיי, זה מה שמעניין אותך, אז קדימה, הנה, כל האנציקלופדיה בריטניקה לפניך, תתחיל לקרוא ותלמד. אז אני אשמח קצת לשמוע גם על חוויית המסוגלות וגם על העניין הזה של איך אנחנו יוצרים נתיבים שכאלה, ופתוח לדיון ביניכם. דבר ראשון צריך להבין שחוויית מסוגלות היא תוצר של מציאות, היא לא דבר שעומד בפני עצמו, אני לא יכול, ובעצם מה זה מסוגלות? מסוגלות זה חוסן. ואם נלך רגע למה זה חוסן, חוסן מקראית לפחות, זה היכולת של עיר לעמוד במשבר. כמה מאגרי מים, כמה מאגרים יש להם. עכשיו, אם אנחנו מדברים על מצב נפשי, אז מסוגלות נפשית זה אומר כמה אני מאמין שאני יכול להתמודד עם מצבים קשים. אם ניסיון חיים שלי מראה שאני לא מסוגל לעמוד עם מצבים קשים, אז יהיה לי מסוגלות נמוכה. אם ההיסטוריה שלי מראה שאני מצליח לצלוח מצבים קשים, אז יהיה לי מסוגלות יותר גבוהה. זה בגדול. זה נורא משתנה בין אחד לאחד, בין הבתים, בין הכל, והדברים האלה. אבל בגדול זה הרעיון. עכשיו, מה זה אומר ואיך אנחנו מתחברים את זה רגע לילדים שמגיעים אלינו?
ילד שמגיע אלינו, אנחנו הרי מענה קו שני, זאת אומרת, ניסינו הוראה מתקנת, ניסינו ללמוד, והילד לא הצליח ללמוד לקרוא, צריך להבין, כשאני אומר לקרוא, הכוונה היא שהוא לא מצליח להפיק אינפורמציה מדף. זאת אומרת, הוא לא יכול לקרוא פרק בהיסטוריה. זה שיכול לקרוא פסקה, זה מצוין, אי אפשר לעשות עם פסקה כלום, כי אני צריך כמה פסקאות כדי להבין את התמונה. אז אנחנו, שוב, מגדירים קריאה, כי היכולת להתמודד ולהעביר אינפורמציה. אז הם לא רגילים בזה, הם לא רגילים לקחת ולייצר מדף אינפורמציה שהם יכולים. אז הרעיון פה הוא לא לדבר איתם על זה, אלא פשוט להראות להם שזה אפשרי. ואיך זה אפשרי? כשאנחנו עושים מעקף, נגיד הקריאה הטכנית שלהם לא מספיק טובה או לא מספיק מהירה, כדי להבין, אז אנחנו עוברים לאודיו. אנחנו משתמשים עם השפה שלהם, היא שפה בעייתית, זאת אומרת, אני אסביר, יש לנו שתי שפות, שפה מדוברת ושפה כתובה, ויש לנו כלים היום ב-AI שאני יכול לקחת שפה כתובה ולהעביר אותה לשפה מדוברת, ואז אני פתאום מבין. ובתהליך הארוך טווח הוא גם ילמד שפה כתובה, אבל בהתחלה אנחנו חייבים לאפשר לו את זה. דרך אגב, כולנו עושים את זה בבית, בואי נהיה כנים. כשיש לנו ילד בן 4, אנחנו מקריאים לו ספר, וכשאנחנו מקריאים לספר אנחנו לא באמת מקריאים, אנחנו מתרגמים, אנחנו מעבירים מהשפה הכתובה לשפה המדוברת, אנחנו מוסיפים אינטונציה, אנחנו עושים הפסקה מתודית, אנחנו מסבירים מילה לא ברורה, זאת אומרת בעצם תרגמנו פה. אז כמו שאנחנו עושים עם הילדים האלה, ואז הם נהנים מהספר, כשאם הייתי יודעת את הספר, הם היו מסתכלים עליו ולא מבינים מה רוצים מהם, אותו דבר צריך לעשות גם בלמידה, להראות ולהביא הוכחות שזה אפשרי. ואז נוצרת מסוגלות, ובתהליך ארוך טווח שהרבה פעמים מצאתי פתרונות, אז אני בטוח שגם לפעם הבאה נמצא פתרון. בסדר? כאילו, זה התשובה לדבר הזה, וההבנה היא פה שזה לא תהליך שבא ביום, הוא גם לא לוקח שנים, אבל הוא תהליך שלוקח תקופה, והוא גם חשוב מאוד, הפער בין מפגש למפגש. כי חלק מהתהליך הזה קורה בפער בין המפגשים. אם אני עושה את זה במרתון, אז הם לא היו לומדים, כי הלמידה קורית בשינה, בחלימה, בשינוי הרצון שלי להגיע לעתיד, בהבנה שפתאום משהו שנראה לי בלתי אפשרי הוא אפשרי, ואני יכול לגשת אליו. אז זה כל הדברים האלה ביחד. ואם זה מתחבר לגמישות הניהולית, אז אני רוצה רגע להגיד משהו, כי בתור מדריך של השתלמויות למורים, שעשיתי ממש המון, זה החוויה שהמורים יכולים תמיד, הם גם צריכים את הדבר הזה. את המקום שהמערכת אומרת, אנחנו מסוגלים לתת לך לנסות. וכשאת כמורה בכיתה או מורה בכיתה נמצא שם, אז חלק מהניסיון זה לטעות. והשינוי בין מורה טוב למורה רע, זה מורה שאומר אני טעיתי ואני עושה שינוי. מורה רע אומר אני לא טעיתי ואני לא עושה שינוי. ואז הוא מלמד את הלוח ולא את הכיתה. והמקום הזה הוא מאוד משמעותי בחוויה שבין מורה למנהל, לתלמידים, והידיעה שאנחנו הולכים לעשות טעויות. בטוח שנעשה טעויות, כי אם אנחנו לא הולכים לחקור, אנחנו לא הולכים טעויות. השאלה היא רק איך נתמודד עם הטעויות, ואיך נתקן, איך נתמודד איתם, ואיך אולי בעזרת הטעויות האלה נלמד גם את התלמידים שעושים טעויות, וזה טוב. זה חלק מתהליך הלמידה, רק צריך לעצור אותם בזמן. אז אסנת, אולי כאן באמת זה מעניין לשמוע, בתור מי שממנכלת ארגון כזה גדול, איך זה בא לידי ביטוי באמת? אני כהורה, איך אני רואה את זה אצלך בייחודיות שלכם, בתוך בתי הספר, כשאני רוצה למצוא מקום, מסגרת חינוכית לילד שלי, את המקום הזה של הוראה אחרת, של באמת של, אם אני אקח דווקא את הכי פשוט, את הכי, מה שמחבר אותי למה שנגיד רן אמר מקודם, זה שמורה מסוגל לבוא ולהגיד טעיתי, ואני עושה רגע חישוב מסלול מחדש, כאילו, ולך גם אם לי מותר, אז בוודאי ובוודאי מותר לתלמיד. סופר סופר מעניין, כאילו אני מתחברת לגמרי, אני חושבת שבתי ספר הם קודם כל מרחב טעות, חייבים לאפשר את הדבר הזה. בתי ספר, והמרחב הזה נכון, כאילו, אם אני לא טועה, אני לא לומדת, אף אחד לא למד שום דבר אם הוא לא טעה מלא פעמים, ובתי ספר לא נועדו בשביל להצליח ולנצח, הם לא תחרות ריצה, הם מרחב שחייב להיות מאוד מאפשר, מאוד גמיש, מאוד מכיל, כי אחרת זה לא קורה, והוא לא יכול להיות כזה בשביל הילדים אם הוא לא כזה בשביל המורים. עכשיו, זה נורא נורא פשוט, כאילו, ואם המורה נמצאת תחת, או המורה נמצאת תחת איזשהו מתח מטורף, או שעומדים עליו כל הזמן, כל מיני סרגלים למדידה, הוא חווה, בלי להיות עם שונות למידה, הוא חווה סטרס, מתח, ולא מצליח, כמו שילד לא מצליח לקרוא פסקה, הוא גם לא מצליח לייצר שום דבר, והוא חייב להיות צמוד לאיזשהו טקסטבוק, ולהספיק בו עמודים. אז אין לו מרחב של יצירה, ואין לו מרחב של חשיבה, ואין לו מרחב של למידה, אוקיי? למידה זה דבר שכל הזמן צריך להיות בהתפתחות.
אם המורה לא נמצא בלמידה, ואם כל הסילבוס שלו תמיד מוכתב לו מראש, ובודקים כמה עמודים הוא עשה כל הזמן, ובכמה זמן פותחים לו שעון הוא עשה את זה, הילדים שהוא ילמד יהיו, היכולת שלהם להיפתח לדבר הזה היא מצומצמת מאוד. ומה שאני מבינה גם, ומה שקורה, השיח הופך להיות בתוך הדבר הזה מאוד שטוח, מאוד מאוד שטוח. השפה שאנחנו משתמשים בה היא שטוחה, היא דלה, המסרים שלה רזים, אוקיי? ואין שום יכולת לפתח, אם אני לא יכולה לשגות או להגיד משהו בטעות, ושהקבוצת השווים שלי, לא משנה אם זה המורים והמורות שעובדים איתי, או הילדים והילדות שעובדים איתי בגיל, ילעגו לי על הדבר הזה, אוקיי? וזה לא משנה אם אני לקוית למידה או סתם אמרתי משהו לא מבוסס. אם אני לא יכולה לעשות את זה, אין למידה. והיום אנחנו גם נראה, דווקא בגלל כניסה של טכנולוגיה ושל בינה מלאכותית, אנחנו נראה שינויים מאוד משמעותיים גם באופן שבו ה-Ivy League Universities, אנחנו כבר רואים את זה, מחפשים את האנשים, כי הם כבר לא יחפשו את ה-grades הרגילים, והם לא יחפשו את הטקסט שמישהו כתב, שהם יכלו להגיש את זה, כי היום הבינה יכולה לעזור ללמוד לכתוב, הם יחפשו את היכולת שלי לפתח שיח ברעיון, בדיבור, בשיתוף, בתגובה על משהו שמישהו אמר לי, ביכולת שלי לפתח רעיון, וביכולת שלי לשאול שאלות. וזה, בכדי לאפשר את המקום הזה, אוקיי? כל הצורה שבה אנחנו לומדים חייבת להשתנות, כי אחרת רוב האנשים לא יכולים להשתלב בשום דבר, ה-AI יעשה את זה בשבילם. זאת אומרת... סליחה, רן, כן? לא, זאת אומרת שבעצם אנחנו חייבים להיות יצירתיים ולהביא ערך. והמצפן שלנו מאוד השתנה. אם המצפן של פעם מערכת החינוך היה איך אני יוצר בן אדם שלא עושה בעיות למערכת, בגדול למערכת החוק, למערכת שיהיה בן אדם שידע להתמודד עם כל המורכבות הזאת החברתית, היום המצפן שלנו הוא לייצר בן אדם שיביא ערך למערכת הזאת. כי מי שלא מביא ערך הוא בעצם נלחם ב-AI, וההפסד ידוע מראש, כי אנחנו לא יכולים להילחם ב-AI. אבל מי שמביא ערך, מי שממוקד בחוזקות שלו ובעוצמות שלו, מביא, ואני רוצה עוד להגיד משהו אחד מתוך נקודת מבט שלי כחוקר מוח ומישהו שמתעסק בלקות למידה. השפה, יש לנו הרגשה שהיא פחות חשובה היום, וזה בדיוק הפוך. כי השפה היא המנוע של ה-AI, וכשאני שולט בשפה טוב, לא חשוב באיזה מדיום, אז אני יכול להפעיל את ה-AI הרבה יותר טוב. והדבר הזה אומר, ואני לוקח את זה פה לכל למידה, כי כאן הטעות הכי גדולה של המערכת מבחינתי, זה כשאני לוקח ילד בכיתה 6 לו בעיית קריאה, אז אני לא נותן לו להשתמש בכלי הנגשה. ואז הוא בעצם לא מגיע לשפה הגבוהה, הוא מגיע אליה רק בכיתה י', ויש לנו פער של כמה שנים שהוא לא יתעסק בשפה. זה דבר שכאילו אנחנו עובדים מאוד קשה לשנות, כמה שיותר מהר להכיר לו ספרי אודיו, כמה שיותר מהר שישתמש במנועי דיבור, שיכולים להקריא לו טקסטים במחשב, בטלפון, ואז יש פיתוח שפתי, ומה שקודם אסנת אמרה שהוא היה מאוד חשוב, זה כשאני רואה עוד נימוקים, כשאני קורא עוד ספרים, ספר זה בעצם נימוק לאיזשהו רעיון, בדרך להעביר מסר, כשאני נחשף ליותר ויותר כאלה, זה לא חשוב באיזה מדיום, אני גם יודע בסוף לייצר אותם בצורה יותר טובה. כשאני יודע לייצר, אני יודע להפעיל את ה-AI, ואני יודע להפעיל את האנשים שליד ה-AI. אז כאן היכולות השפתיות המאוד חשובות, זה צריך להבין, יש לנו שתי שפות, מדוברת וכתובה, ואם אני ממדר בן אדם משפה כתובה, כי אני אומר, אתה חייב לעשות את זה בדרך שלא עובדת, אז יש נזק. אז גנבת לי את השאלה על ההבדלים ועל השילובים בין שפה מדוברת לשפה כתובה, וכמובן לבינה המלאכותית וכל הדברים האלה, ובאמת אני חושבת שאחד הדברים שגם כן השארתם בי אחרי השיחה שלנו, זה הצורך שלנו היום בשפה כתובה, הצורך הוא גבוה יותר, וזה באמת יפה. אני כן אגיד שלאורך כל השיחה חוזרת ועולה בי התחושה הזאת שכמה זה מרתק בעיניי, העניין הזה שאתם שניכם מדברים גם על היכולת של להביא גמישות, יחד עם היכולת להביא דיוק. כלומר, המנעד הזה בין שני הדברים האלה הוא כל כך מרתק בעיניי, ואתם פשוט שניכם, בכל אחד במפעל שלו עושה בעיניי שליחות אדירה. אני רוצה בכל זאת אנחנו נמצאים קצת לקראת סיכום, ואני כן, חשוב לי לנסות לשים אולי, לתת כמה דקות למקום הזה ולמשמעות אולי של הורה בתוך תהליך
מתחיל נגיד בתהליך של בחירה של בתי ספר או מסלול חינוכי או משהו כזה, ועד המקום שבו הורה, וכאן אתה אמרת ככה במין, נתת לאמא שלך חצי דקה, אבל אני חושבת שאתה דוגמה מופתית בעיניי של בן אדם שבאמת לא קורה, והנה חברים, דוקטור במדעי המוח, זה משהו מדהים. אז איפה המקום של הורה לזהות, לדבר עם המערכת שבה הוא נמצא, לצורך העניין עם אסנת כאן, ובכל זאת להגיע עם הילד שלו אליך למרכז, כדי לתת לילד לממש את הפוטנציאל שלו, כי הילדים עם לקות קריאה או כל לקות, הם ילדים עם פוטנציאל אדיר, שלפעמים פשוט טובעים בתוך המערכת, והם טובעים כי אולי אבא ואמא שלהם, כי ההורים שלהם גם טובעים, ואולי הם אפילו קצת מותשים, והילד, הורה, מורה, מערכת, זה מין משחק מאוד מאוד מסובך ולא פשוט לפעמים, שאין לו מניואל, אנחנו לא מקבלים אותו מראש עם איזה שהם הוראות מה לעשות. אז אני אשמח כאן את שניכם ככה למין סיכום כזה של... זה לב ליבו של הסיפור, אוקיי. ואני חושבת שאנחנו מסכימים עם זה. אנחנו לא עושים העברת בעלות לילד שהלך לבית ספר, אנחנו נשארים ההורים של הילד שלנו, ונורא נורא חשוב שנזכור את זה. ילד שיש, אני חושבת שאחוז הילדים שחווים שונות בכל מיני צורות היא מאוד מאוד גדולה, או משברים, או כל דבר שיכול לקרות לי. ואני בתור הורה חייבת להיות שם מאוד מאוד חזקה. אני אגיד רגע שכשנתקלתי בזה עם הילד הפרטי שלי, גם שם מצאתי את עצמי מנהלת שיחות הזויות עם מורים בבית ספר יסודי. הזויות. בעיקר כי המורה אומללה. אני חייבת לקחת בעלות על הדבר הזה. זאת אומרת, אני צריכה לשמור על הילד שלי בתוך הדבר הזה, אני צריכה לדעת שאני חייבת להתייעץ, אני חושבת שאני חייבת לקחת מתוך השונות, היא גם בזה שיש לי 3 ילדים בבית, וכל אחד מהם צריך אולי משהו אחר, וצריך רגע אחד לבדוק מה כל אחד צריך. אולי לא כולם צריכים את אותו בית ספר שנמצא דווקא מתחת לבית. יכול להיות שיש אחד הילדים יפרח וימצא את הקרקע הבריאה והטובה שלו בבית ספר שלוקח חצי שעה להגיע אליו, וצריך לעשות בשביל זה את המאמץ, כי אחרת אני אאמלל אותו שם. אני צריכה לראות שהדימוי העצמי שלי נפגע בגלל שהילד שלי לא לומד באותו בית ספר כמו הילד של השכנה. זאת אומרת, יש המון המון עניין של זהות שלי, וכמה אני את המילה חוסן פחות אוהבת, אבל כמה אני מרגישה בטוחה בעצמי, של להגיד, לא, אני צריך ללמוד אחרת. לאו דווקא אחרת בגלל שיש לו קושי, אחרת בגלל שהוא סופר מוכשר במשהו, אחרת בגלל שצריך לתמוך בו, בגלל שצריך לקדם אותו במשהו, אחרת בגלל שצריך לתת לו לפתוח בפניו איזה שהם דלתות, או לאפשר לו לעשות זה, שהוא, האירוע שלו הכי חשוב זה להיות עכשיו בתנועת הנוער, או באיזה תחום דעת שהוא מתעסק איתו, וזה הדבר שהכי חשוב לו, ועכשיו אני צריכה לנסוע לחוג בלט. אז הדבר הזה, כהורה, היא מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד משמעותי, והמערכת איתך על זה, זאת אומרת, היא לא נותנת לך, לי, הילדה שלי הגדולה, אמרה לי המורה לצ'לו בבית ספר, שהיא חייבת ללמוד רק צ'לו, והיא לא יכולה גם לרקוד, גם לנגן, גם לעשות דברים אחרים, היא צריכה רק צ'לו, מכיוון שהיא נורא נורא מוכשרת בצ'לו. אני אומרת, מה לעשות, היא בת 8, אני עכשיו אגיד לה שהיא לא תרקוד, ולא תצייר, ולא תשחק, ולא כל מיני דברים, היא רצה לעשות כל מיני, אמרה לי, לא, לא, היא חייבת עכשיו רק צ'לו, יש לה בדיוק את המפרקים הנכונים באצבעות, ואת השמיעה האבסולוטית. הקרב שם על הדבר הזה היה מאוד גדול. חשוב לי להגיד, זאת ההזדמנות שלנו בתור הורים להבין שזה הזמן לפתוח לילדים יותר ויותר אפשרויות, יותר ויותר תחומי דעת, יותר ויותר התעניינות, לפתוח. ואז, כשאני נתקלת בבעיה מהמערכת, נורא נורא חשוב שאני אגיע, ואני צריכה עזרה. והפנייה לרן, בשביל שיעזור לי, אם יש לי לקות למידה, היא סופר קריטית. והיכולת שלי להגיד, לא, הילד שלי לא ככה, היא נורא נורא חשובה, וצריך להיות חזק עם זה. כמות ההורים שהולכים לאיבוד בתוך המערכת. המערכת, הולכים לאיבוד בתוך המערכת. אני באופן קבוע, יש תקופות בשנה, שאני פעמיים בשבוע מישהו מגיע אליי, ולא קשור באנקורי בכלל, לייעוץ, איך אני הולכת להתמודד עכשיו עם איזה בית ספר, או עם איזה ילד, או עם איזה קושי, או עם איזה מורה, או עם איזה משהו, רגע אחד. וגם להבין שהמורים הם לא אויבים. בית ספר קרה לו משהו קשוח בתקופה האחרונה, ומאז הקורונה, הוא הפך להיות
המרכז של הכל, הוא כאילו, הוא העושה סדר שלנו, ויש לו תפקיד נורא נורא חשוב שם, טוב? אבל אני לא צריך, וצריך לתת לו רגע אחד את המורה, אבל לא להתנגח במורה הזאת, לא לראות איך אפשר להביא אותה לרן, אולי גם את המורה, בכדי שרן יוכל להנחות את בית הספר במה לעשות. וזה מצריך הרבה אחריות והרבה בעלות הורית. הרבה אחריות נכון, אני חושבת שבאמת הסמכות ההורית כאן, יש כאן, והאחריות ההורית כאן היא באמת בעלת משקל מאוד גדול. רן, איפה אנחנו פוגשים? אני אקח את זה לשני נקודות אחרות. זהו, בדיוק. אחד, מתי אנחנו מבינים שיש בעיה? וכשיש בעיה, כשאנחנו רואים מתחילים הילדים להימנע. כשאנחנו רואים מתחילים מנגנוני הימנעות, זה אומר שכבר הילד עבר את הסף שלו, וצריך להביא פתרון ממקום אחר, ולא עוד אותו פתרון שהבאנו עד עכשיו. כי אחרת ההימנעות תלך ותתבצר, ובסוף תהיה, אנחנו מכירים הרבה מאוד ילדים בכיתה י' י"א, שהימנעות היא הכלי שימוש שלהם, הכלי שבו הם מתנהלים בחיים, וזה לא מצב טוב להיות בו. אבל זה צריך להיות הרבה קודם, כי זה אזור כיתה ה', אני חושב צריך לזהות את זה בשלבים מאוד מוקדמים, נכון. עכשיו, הדבר שאני רוצה להגיד עוד, כי אנחנו הרבה פעמים נתקלים בזה, זה כמה שהאינטליגנציה יותר גבוהה, וילדים עם IQ נגיד 140, אז ההימנעות מגיעה בגיל יותר צעיר. צריך להבין, פתאום בכיתה ג' זה קורה, ולא בכיתה ה', כי למה זה קורה, ואני אסביר את זה עכשיו, זה יהיה מעניין, כי בעצם ילד שיש לו אינטליגנציה מאוד גבוהה, הוא רעב לידע. הידע זה בעצם המזון שלו, וכשהוא מגיע למצב הזה, שבעצם הוא לא מספק את הידע שלו, אז מתחילה להיות החוויה של ההימנעות, וחיפוש במקומות אחרים. ואם יש בעיית קריאה, זה בדיוק הסיבה שזה קורה, אז זה דבר נוסף. הדבר הבא, הפתרון הוא לא יכול להיות מדיבורים, הוא צריך לראות הוכחה שזה עוזר לו. ופה זה הדבר השני. עכשיו, מבחינת המקום שבאים אלינו, אז אני חייב להגיד, מי שבא אלינו, זה הורים שהם אמיצים, כי אתה צריך ללכת נגד כל מה שאומרים לך, כי אתה צריך בעצם לקבל את זה שיש חולשה לילד, ואני צריך להזניח אותה, כי אני רוצה להתעסק בחוזקות. וואו, זה מתקשר למה שאמרה מקודם אסנת על העניין של הדימוי של ההורה, כשהילד שלו לא הולך לבית ספר שהילד של השכנה הולך, או משהו כזה, וכן, אוקיי. וגם, ובסוף צריך להבין שכל ילד צריך בית ספר מתאים לילד מסוים, הוא לא יכול להתאים לכל הילדים, וזה בסדר. כשאני עושה השתלמות למורים, המצפן הכי גדול שאני אומר להם, תחשבו איך אתם הופכים את הילד הזה לבן אדם תורם כשהוא יהיה גדול. לא בן 12, לא בן 18, בן 40. אם מה שאתם עושים עכשיו גורם להיות בן אדם תורם בן 40. אם אתם עושים את זה, אנחנו במקום. עכשיו, זה גם להורים שלנו, גם לילדים שלנו בבית. כשאני רוצה להעניש ילד, השאלה היא מאוד שזה גורם לו להיות בן אדם תורם שהוא יהיה גדול, או לא. ופתאום הכל מסתדר לנו בתוך המוח, כי המטרה שלנו היא בסוף שהוא יהיה בן אדם תורם. ובגרות היא לא מוכרחת, והיא לא מחייבת כדי להיות בן אדם תורם. יש המון אנשים שהם תורמים בלי בגרות, ויש המון אנשים שהם תורמים בגלל הבגרות. אז צריך להבין את זה, את המורכבות הזאת. עכשיו, הדבר הבא זה שבתוך התהליך אנחנו בדרך כלל עם המורה רוצה, אנחנו מתקשרים, יוצרים קבוצת וואטסאפ עם המורים, כי הכלים הטכנולוגיים דורשים תפיסה מסוימת כדי להשתמש בהם. הם מאוד פשוטים לשימוש, אבל הם דורשים תפיסה מאוד שונה. והרבה פעמים צריך לעזור. עכשיו, היתרון פה, שהמערכת היא בחוסר אונים מול הילדים האלה, אז הם שמחים לקבל את זה. הם ברצון נעזרים בנו, כי החוויה היא כבר עשינו הכל וזה לא מצליח. זה הדבר, והדבר האחרון, שכאילו אסנת אמרה שם על ילדה על הצ'ר, ורציתי לחדד שם משהו שאני רואה אותו, אולי הילדה הזאת מתה על צ'לו, ובא לה להתאבד על צ'לו, אז צריך ללכת עם זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללכת אחרי הילד ולהבין איפה התשוקות שלו, והכי חשוב בתור הורה זה לעזור לילד להתעמק. כי כשהוא יתעמק בתור ילד במה שמעניין אותו, שזה יכול להיות לגו, ציפורניים, צ'לו, הוא יעשה את זה גם כשהוא יהיה גדול, והוא יהפוך להיות מגרור ידע. אז מאוד מאוד לעודד את ההתעמקות, וכשאני מרגיש שהוא כבר לא בא לו להתעמק, אז לפתוח אותו, ובוא נחפש, אולי נתעמק פה, ולא להפריע להתעמקות הזאת. כי יש הרבה פעמים אני רואה הורים, ששולחים את הילדים שלהם ל-15 חוגים, והילד כאילו, והם הופכים להיות נהג הסעות לחוגים האלה, והילד לא מבין איפה כבר להתעמק, הוא רוצה רק יום שקט כדי לחשוב על משהו. זה גם לא טוב, זאת אומרת, כאילו, זה הכל צריך ללכת במידה וללכת אחרי ולהבין איפה הוא מתעמק, והנה אומר, אני רוצה להישאר בבית, כנראה שיש לו על מה לחשוב. כנראה שהוא צריך את הזמן הזה להתעמק עם עצמו, ולייצר עוד תובנות. שזה גם ואנחנו רוצים ילדים שמחים, שמחים, בתוך בתי ספר משמחים ושמחים.
נכון, בית נכון, ספר וילד, זה זמן להיות שמח, נכון, לא באיזה סטרס מטורף. נכון. זה לא עכשיו זה עובד. נשמע, אני שילד חייב, ילך בשמחה. גם על זה אני, אסנת הולך לעשות לך, כאילו הרמת לי להנחתה, כי צריך להבין, ילד שמח זה לא ילד שמח, זה המון המון כדורים שנופלים למקום הנכון, שמסתכמים בסוף לשמחה. זאת אומרת, זה לא ילד שהבאתי לו את יובל המבולבל, והוא עכשיו צוחק. לא, זה ילד בכלל שמח. לא. שעבד והוא מרגיש מסוגלות, אם אני מתחברת בחזרה, והוא מרגיש הישג בתוך הדבר הזה, והוא מרגיש משמעות בתוך הדבר הזה. ולהביא ילד שמח זה קסם, שעבדנו מאוד קשה כדי שזה יקרה. בתור מערכת נכון. חינוך, בתור הורים, בתור חברים, כל זה ביחד צריך להסתכם לדבר הזה. אסנת ורן, מה אני אגיד לכם? היה לי מרתק, אני בטוחה שגם כל מי שיאזין מרתק. רן, המרכז לשונות למידה ממוקם בתל אביב, ברחוב חשמונאים, נכון? לא טועה. כן, ליד הרכבת הקלה ונותן מענה ארצי, יש לנו לקוחות מיגור ועד ירוחם. כן, אז אני בירושלים באמת, כמובן. אני מזמינה אנשים להגיע, אפילו להתרשם, זה מרכז קטן ואינטימי ומאוד משפחתי, אבל אני חושבת שהוא באמת, בעיניי, בעיניים שלי זו שליחות. אסנת, למדתי על קבוצת אנקורי כל כך הרבה, רחוק מאוד ממה שאנקורי היה עבורי כשאני, ואני לא אסגיר את הגיל שלי, כן, אבל ממה שאני הכרתי. אתם, אם אני אינני טועה, כבר עם 9 קמפוסים, נכון? אנחנו עם 8 בתי ספר, ברחבי הארץ, כן, וכיף זהו, לנו ככה. ממש ממש מרתק. לא הספקנו לדבר על האנקוריזום, אבל אולי זו הזדמנות לדבר על זה בפעם אחרת. בשמחה. אני מודה ל-555 על הפורמט החדש הזה, אני חושבת שזה מרתק, אני בטוחה שהאורחים שיוזמנו על ידי רן ואסנת יהיו מרתקים בדיוק כמוהם. אז תודה, תודה לכם על בוקר, להתחיל בבוקר בענייני חינוך עם כזאת מין השראה, זה היה נפלא בעיניי. אז תודה רבה לכם. תודה לך, היה תודה. כיף מאוד. תודה. תודה רן. תודה רבה. תודה, אסנת.